רק חברים, אנחנו היום תואמים חטיבים שאנחנו לא מכירים. דבר ראשון, מייק נייק. טוב, נחזור לכם מתי שנפתח. יאללה, מייק נייק. יאללה. נורא. כן. תן לי רצה. אני עכשיו תואם את זה. אני נותן לזה 8. 7. סבבה. יאללה, אנחנו תואמים עכשיו בקוריאנית שבחיים לא טעמנו. אז אני אחזור לכם מתי שנפתח. יאללה, עכשיו אנחנו תואמים את זה. אחר כך אנחנו תואמים עם רוטב. יאללה. זה קראנצ'י. בלי כלום הייתי נותן לזה וואלה 8. אני 5 כזה. בסדר. יאללה, בוא ניתם, אני טועם עם רוטב. רגע, אחר כך גם אתה תיקח. רוטב. גם הייתי נותן לזה 8. עכשיו אני טועם. יאללה. כמה? וואו, 8.5. טוב, תואמים את זה, לא יודע איך קוראים לזה, אנחנו נחזור לזה לכם שנפתח את זה. טוב, ככה זה נראה, יאללה, בוא ניתם. תם. וואלה, לא כזה וואו. כן, הגון מפריע. הייתי נותן לזה... כולם הם... אני כזה ראיתי את זה מלא בטיקטוק וכולם התלהבו מזה, נראה לי. ולא הכי וואו. אני לא כזה ממליץ. זה לנו רק, 5 שקל אבל. נכון. הם כבר רוצים, תלכו לסוויט טיים בבצם ויש מבצעים שם טובים מאוד. יאללה, איך זה קנו? יאללה, ביי.